להתחמק ממשא-ומתן ישיר. אתה לא משכנע אף אחד עם הטיעון הזה. האמריקאים דורשים ממך דברים מסוימים, ולא דורשים מהפלסטינים. אז בוא ספר לנו, הם לא דורשים ממך, הם לא דורשים להקפיא בנייה בירושלים. אני יכול להגיד לך משהו. אני אומר דבר אחד. לא תהיה הקפאה בירושלים. עכשיו, גם לא יהיה, אני חושב שהדרישה לתנאים מוקדמים, אני חושב שמתחילה להיווצר, אולי כבר לא מתחילה, אני חושב שיש הבנה מלאה שצריך לרדת מנושא התנאים מוקדמים. זה לא אומר שארצות הברית מסכימה איתנו בכל דבר.